שלנו, שכל הצוות של הפרויקט יש לו אומן איתה, חווה. חווה סטקלוב, חווה היא בת... לא מגלים. אוסרים הרי לגלות, אבל חווה הגיעה אלינו לא כל כך מזמן, אני חושבת שלפחות שנתיים לא איתנו, זה נחשב אצל המתנדבים שלנו יש הרבה יותר ותיקים, אבל חווה הגיעה אלינו בכל אופן, בואו, תתקדמו, בשמחה. וההתכתבויות השמונות שלה, שאין מישהו בפרויקט שלא מכיר אותן, אז בבקשה, תספרו לנו משהו קצר. אני אתחיל עם להציג את אופיר. הוא על השולחן. זה לא מיקרופון, אבל אנחנו רוצים שזה יוקלט, אז... אני רוצה להציג את אופיר, הוא לא רשום כמתנדב, אבל הוא רשום בתעודת זהות שלי. אז כתבתי דברים, להקריא, הזמנתי אותו. תחזיק. אני אתחיל באירוע טראומטי שקרה לי, ואני אמשיך איך שאול טשרניחובסקי, הכתבים שלו מכתבים, הגלו אותי מהטראומה. אני הכנתי גם חלק שלישי, אבל אני שמעתי שדוקטור עידו בסוק ידבר על הצד המלומד, אז אני אחסוך לכם אותו. בבקשה, אופיר. חוויית אובדן המשימה וטשרניחובסקי. אחת המשימות האחרונות שלי נבלעו במעי המחשב. ולא ידע כי בא אל קרבו. אחרי ימים של חיפושים ונבירות במעי המחשב, בסל המחזור, בדואר הזבל, בקבצים שנמחקו, בכל התיקיות האפשריות והאי אפשריות. אפילו בתיקיית קופת חולים כללית, בדיקות תקופתיות. והרחקתי לצלול עד שנותרתי ללא אוויר לנשימה. הורדתי את חליפת הצלילה, השנורקל, המסכה, התיישבתי ושחררתי הנחה. צריך לידע את ההנהלה. שיגרתי הערה לצח הצחה בזו הלשון. 27 קבצים מנוקדים ומוגהים נבלעו במעי המחשב. יושבים שבעה ומזילים דמעה בבית המנוח, נא להימנע מניחום אבלים. הרגשתי ממש שהשמיים נופלים. רק דמיינו לעצמכם איזה עבודת נמלים נעלמה, וכמה שעות וימים חלפו להם לבלי שוב ולשווא. מדובר במשימה עם ניקוד מלא. ניקוד מלא, פירושו לגביי, זה לעבור על היצירה לפחות 4 פעמים. 1. רפרוף, במה מדובר. 2. הקלדה. 3. ניקוד. 4. הגהה. רק האות שין מקבלת טיפול 10,000 כל פעם מחדש. 1. האות עצמה, 2. דגש תחילה, 3. הבחנה בין שין לסין, 5. הניקוד עצמו. ועכשיו, איך את מגיעה? איך אתה יודע אם הדגש הוא דגש תחילה? אתה צריך להתחיל למחוק. לא חשוב שברבות הימים למדתי שלא חייבים למחוק, אלא אפשר לשחק עם החיצים. אבל באותו יום ראיתי את כל הקווים האנכיים באותיות השין כחיצים שלוחים ישר לאצבעותיי המעלות חלודה. הקטעים הבאים לקוחים מתוך מכתבי שאול טשרניחובסקי אל יוסף קלוזנר בשנים 1923 עד 1924. כיצד טשרניחובסקי הוציא אותי מהמראה השחורה. וכך אני יושבת שבעה, חפויית ראש ומאוד עצובה. צח הצחה שולפת חמישה קבצים מנוקדים מהמגירה ומשגרת. ואין ניחומים. מנסה ושולחת משימת פינוק, לא פחות ולא יותר את קישון ויוריו המופלאים. ולפתע אנחנו מקבלים צו 8. שאול טשרניחובסקי מגיע, מקבל עדיפות עליונה ומועדפת על כל עבודה. בשקיקה אני פותחת קובץ ראשון, כותרת לא מעניינת. עוברת לקובץ השני ואז מסתנברת. מכתב היד המעוגל והמופלא, שתחילה נראה כמו שדה פרחים, עלי כותרת, גבעולים ואבקנים. אך במבט שני אבוי לי, לא פרחים, לא גבעולים ואף לא אבקנים, אלא כתב חרטומים, נכון, מעוגל, אחותיות מודבקות בדבק נגרים. מה עושים? שולחים הערה ומחכים לתשובה, שאינה מאחרת לבוא. הוסיפי הערה שזו מילה לא ברורה. בינתיים אני מדלגת על המוקשים וממשיכה לקרוא, ומה שאני מוצאת זה אחוות דפוקים. צרור כתביו נפל לים ויש לאבדו מחדש.
בעניין פידרוס, כך הדבר כשהורידו את חפציי מן האונייה בקושטה, נפל צרור כתביי בים, ושם נמצא גם כתב יד פידרוס, ואי אפשר היה לשולחו לכם, ואנוס הייתי לבקש שימצאו את העותק, ועד שבא לכאן, והוא קשה כל כך להעתיק, ואנוס אני לאבדו מחדש. אז מה לי להלין? היצירה עצמה לא שלי היא, מה שהלך לאיבוד זה רק הניקוד. והיום אני יודעת לאן נעלם הניקוד. יש והמחשב שואל אותך אם נשמור את השינויים, ואני הלא מקדשת את השגרה, ומתוך עייפות השבתי, לא. אבל השינויים היו הניקוד, כך שלמחרת מצאתי משימה מעורטלת מניקוד, וכך אפילו אין לי את מי להשים. הפענוח. לעזוב את זה? או שיש לנו זמן? אין לנו זמן. אין לנו זמן. אבל תודה רבה רבה לך.